מוסיקה קלאסית זה השדה הכי קשה. וכל הישג הוא רק מדרגה קטנה בדרך לשלמות. וחוסר שלמות... חוסר שלמות זה למות. את במשבר. זה לא אסון. זה קורה למוסיקאים הכי גדולים. Maybe you would give me pipe organ lessons. The gate was open. Schubert, Ave Maria, is that okay? Only if that's the only thing you can play. And no Stairway to Heaven, please. את יודעת שזאת התאבדות, נכון? זה פשוט לא שפוי. Do you know where you're going when you walk away? יש פה המון אנשים קשים. קרת. תודה. אחורה כמוך זה כמו סדין אדום בשבילה. או שתלכי, או שתשלמי. אתה מוכן להסביר לי מה לא בסדר בעיר הזאת? זה לא מהשערים פה, אבל יש פה מלחמה. In here, nobody will applaud you. Nobody will tell you that you're a genius. I'm scared to death.